יאללה, שלום, אני האינסטלטור שלכם. יש בעיה, הברזייה דפוקה, אם שמתם לב. וזה, אני לא רוצה, עדיף לך להתרחק. זה נוזל מפה. אתה רואה? אין לי מה להגיד פה, הברזיות דפוקות לגמרי. שנייה, בואו נעשה את זה. זה לא עובד במלא. זה אני לא יודע מה הבעיה שלו, ולזה אין ברז. אתה מבין? הכל דפוק פה. אני בעיקר מאשים את החרא הזה, כי שאתה משפריץ, זה כמו שטינה, אוקיי? ואני מחכה שבאסון יגיע כדי שהוא יוכל להתקרב לזה, ואז זה יעשה לי, או! וזה בום! הוא נשפרץ כולו.